שלך, והוא גם קיבל אנשים ועזר לאנשים, ביתו היה פתוח לכל מי שצריך. וששאלו אותו, איך הצלחת לכתוב 120 ספרים, ואתה אין לך זמן, אומרים בשפה שלנו, אין לך זמן לנשום, איך יכול להיות? היה אומר להם, בין גברה לגברה, כלומר, בין גבר לגבר, בין אחד לאחד שהיה יוצא ונכנס לחדר שלו, היה לו את המעט זמן. אז תעצור, קח לך איזה כוס קפה, תנוח, משהו, איך אומרים? לא, בין גברה לגברה. כלומר, בין אחד לאחד שהיה נכנס לחדר שלו, תכף אני אסביר למה אני אומר את זה, היה כל אחד שנכנס בין אחד לשני, הוא היה מספיק לכתוב חידוש, עוד חידוש, עוד... וכך היה לו סייעתא דשמיא, למה? שבדרך שרוצה אדם ללך, בא מוליכין אותו, אדם שבחר בדרך מסוימת, לנהוג הנהגה על טבעית, נוהגים אותו מן השמיים, נוהגים איתו למעלה מדרך הטבע.